כן, אני מכירה את עורך דין דוד שמרון כאדם הגון ואדם ישר, וגם ראש הממשלה מבחינתי הוא בן אדם שפועל בצורה רק טובה לציבור בתפיסתו, בריאותיו, בהתנהלותו, וכולי תקווה שהסיפור הזה ייבדק ומסקנותיו יוסקו ואני מאמינה שזה... יש לך בסימני שאלה? מה זה סימני שאלה? לא יודעת, יש כאלה שאומרים שאולי זה לא פלילי, אבל זה בטח, אולי קשר, אבל לא... לא, לגבי פלילי, לדעתי אין פה עניין פלילי, כמי שלמדה שני תארים במשפטים, אני לא רואה פה קו שמוביל לאיזושהי סוגיה פלילית. אבל בהיבט הציבורי? אני אומרת, בהיבט הציבורי בהחלט הדברים היו צריכים להיות על השולחן, צריך לבחון את הדברים מהצד של עורך דין דוד שמרון, מדוע הדברים לא היו על השולחן ונאמרו בצורה ברורה, צריכים במצבים כאלה להיות יותר רגישים, אין ספק, אבל אני מאמינה שהדברים נעשו בתום לב. זו סוגיה שאת תדרשי מראש הממשלה דין וחשבון, תבקשי ממנו של דוד שמרון. ראש הממשלה כבר אמר לנו את... הוא כבר הציג בפני... הוא אמר מה... הוא הציג בפני... מה הוא ידע ולא ידע. הוא לא ידע, אני מאמינה לו. זה מה שהוא אמר. אנחנו כמובן מאמינים לראש הממשלה, אבל אני שואלת אותך, האם את חושבת שצריך שגם דוד שמרון ניתן דין וחשבון על המעורבות שלו? בואי נגדיר זאת כך, עורך דין דוד שמרון עשה כאן טעות לכל הדעות, ברגישויות במצב הקיים, היה צריך להיות יותר ערים לנושא, שבמידה והוא מלווה את ראש הממשלה בכזאת סמיכות וצמידות, אז מן הראוי פשוט להציג ניגוד עניינים במסמך על... יש הליך פרוצדורלי, ובזה חוסך את, את כל הספיקולציות וכל הקונספירציות סביב הסוגיה הזו. זה לא קונספירציות, יש כל מיני עדויות ומסמכים על המעורבות העמוקה שלו, כשהוא מציג את עצמו דוד שמרון, עורך הדין דוד שכל אחד יודע. הנושא ייבדק, ואנחנו כולנו נראה את הנתונים. Okay. על פניו, לאורך שהדברים כרגע לפחות מוצגים על ידי הדברים שנאמרים, על ידי ראש הממשלה, על ידי דוד שמרון ועל ידי המחקר, יש כאן דברים שיש להם מקום להתייחסות ולהתנהלות אחרת, אבל אני לא רואה אותם בפן הפלילי. טוב, אני רוצה שנדבר.